כמה חשוב שהשינה תהיה מתוך נעימות ולא מתוך לחץ קומפרסור. יש הורים שיש בהם גלגול של קומפרסור. אתם מכירים קומפרסור? שמטריד את כל אזור תעשייה? כך, לחץ, מוסים מהכלים. זה גם לא טוב. צד שני, גם אי אפשר להיות שעננים. צריך שיהיה בטעם הטוב. צריך להיות בטעם הטוב. בפרט בגיל הנאורים, ישון מתוך סיפורי צדיקים. כמה זה חשוב להרגיל את הילדים, אף פעם לא לישון בלי ספר ביד. תמיד ספר ביד. כך תקופה תקרא לצדיק, כך לך חודש, חודשיים, תקרא לבן איש חי. תקופה תקרא לרבי יעקב וחסירה. כך כל תקופה תקיף חכם. אנחנו ככה גדלנו. היו שנים ארוכות שככה קראנו המון צדיקים, נקשרנו בהם. שנה, שנתיים, תעשה מחקר סביב הרמב״ם. אתה תרגיש את הרמב״ם יותר מאבא שלך, יותר מהעיניים שלך, אתה תהיה מחובר אליו. כך, דמויות הוד, יש הרבה דמויות יפות בעם ישראל. הילד שקורא את זה על המיטה, או שאבא קורא לו, אמא קורא לו, ומסבירים לו ומספרים לו, זה מוליד בו שאיפות. מחר, בתלמוד תורה, או בבית הספר, או בהפסקה, או איזו התמודדות. דברים שקורים חדשים לבקרים. עד שילדים רצים אחרי כל מיני סיטואציות, אצלו במוח רצים דמויות שהוא שמע עליהם אתמול. יש אחד, יש על מול טלוויזיה, ומה הוא ראה שם? זה מעתיק משהו וזה מעתיק. בוא נראה מחר מה יצא מזה, מה יצא מזה. זה כוח של הורים. הורים טובים, סיפורי צדיקים. אמר אדוננו הבעל שם טוב הקדוש, סיפורי צדיקים שקולים כמו מעשה מרכבה. מה שהם עושים בנפש האדם אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר כמה גודל שבח ותהילה הם עושים בנפש של האדם.